חקירתה הנגדית של הדס קליין נמשכה והיא קרובה לסיום. ביום שני יסיים עמית חדד את החקירה הנגדית שלה, והשבוע למעשה בעבודה סיזיפית שמעת את הקרקע מבסיס כתב האישום, הוכיח שהדס קליין היא עדה לא אמינה לחלוטין. זה לא מפתיע, אבל השבוע זה התברר בצורה מוחצת. בוקר טוב לך, אבי וייס. בוקר טוב לך ולכל המאזינים. אנחנו נמצאים בתופעה מדהימה, שכמעט כל כלי התקשורת, למעט כלי התקשורת שאתה נמצא בו כרגע, וערוץ 14, לא מדווחים שתיק 1000 לא קיים למעשה. הוא התעדע, כל הבסיס לתיק הזה נעלם, ויתרה מכך, תאר לך שמגישים תלונה על שוד בנק, ואז מגיעה מנהלת הבנק ואומרת, תראו, יש לנו המון רישומים, המון פתקים כאלה על הכסף שהיה לנו בבנק. אני חושבת שהשודדים לקחו את כל הבנק, אולי לא את השטרות הירוקים, 98% מהשטרות גנבו, ומהשטרות הכחולים 65% הם לקחו. ואז לוקחת הפרקליטות את הסיפור הזה ואומרת, וככה הודה גילדין, שביעית מהסכום אנחנו בכלל המצאנו. אתה חושב שאפשר היה להגיש כתב אישום על שוד בנק כזה? כמובן שלא. עכשיו אני אחמיר את העניין הזה. שלושה קציני משטרה שעסקו בחקירה הזאת דיווחו בזמן אמת שהיא מחרטטת, ואין שום קשר בין העדות שלה למציאות. זה רפק עורך דין גיל רחלין, שדיווח את זה כבר בתחילת 2018, ושני קצינים נוספים, רפק דני יופי, וסנת סמומי משונם, שדיווחו את זה בנובמבר 2021. ולמוד... לא, אתה מגלה לי פה דבר מדהים, תפרט. נכון, אני יודע שאני אוהב להפתיע. כן. אז הקצינים האלה דיווחו שהיא מחרטטת ואין כל קשר בין מה שהיא אומרת למה שהם בדקו. אגב, הם עשו בדיקות מאוחרות בנושא התכשיטים. למה זה היה קל לבדוק? כי יש חנויות, יש מוכרים ויש אנשים שאפשר לראות. אתה רואה קבלה, אתה רואה צילום תכשיט. זה ממש דברים ברורים. זה לא כמו הכסף בבנק והחשבוניות על הסיגרים, שרק עכשיו אנחנו יודעים שמי שישן את הסיגרים זה העובדים של פאקר, שחגגו במסיבות שם בלי סוף, וזה היה שמפניה נשפחה כיין ובמסיבות עם פרס וככה הלאה. ופשוט העובדות סותרות את מה שהיא אמרה, והפרקליטות ידעה על זה. אז גילדין כבר הודעה ששביעית הם המציאו. לא רק ששביעית הם המציאו, הם המציאו הכל. והוא הכריח את זה עורך דין. מה זאת אומרת, הם דיווחו לדרגים הגבוהים מעליהם שהיא מחרטטת? בוודאי. בוודאי, הם דיווחו שלא רק שהיא מחרטטת, שמה שהיא אומרת לא נכון בצורה מוחלטת. לדוגמה, היא אמרה שהיא קנתה זוג עגילים אחד במסמכים, שני זוגות עגילים, בהפרש של 4 חודשים זה מזה. היא אמרה שאלינור רכשה את העגילים ב40,000 שקל, במציאות, שני זוגות העגילים, היה אחד ב-6,500 ואחד ב-12,000. לא מסתכם אפילו ל-20,000. זאת אומרת, אין שום קשר בין מה שהיא אומרת למה שהיא אמרה. היא אמרה שהצמיד ב-42,000 נתן את זה איין, ואחרי זה נתן את זה פאקר, ובסוף גארי נתן את זה, אבל אף אחד לא נתן את זה, לסערה. זאת אומרת, שום קשר בין מה שהיא אומרת למציאות. פשוט, שום קשר. היא קנתה את השרשרת ואת הצמיד בשטרן ממילה, אבל הם ביקנו במצודת דוד, ולא בממילה. והחלפו היא עשה בממילה, כי החנות בשטרן של מצודת דוד נסגרה. ולא רק שהיה קנייה אחת, היו 3 קניות. היא מסרה קנייה אחת לשרה שהיא החליפה אותה, אבל היו 3 שהיא שילמה מכספה. זאת אומרת, שום קשר בין מה שהיא אומרת למציאות, והם דיקחו את זה, וזה מתועד. כך שהפרקליטות שמודה בשביעית הייתה צריכה להודות ב-100%, ועכשיו הוא הראה את זה בחקירה טבלה אחת שאם לא רואים אותה מול העיניים, ואני שמתי את המסמכים אצלי באתר, מי שרוצה לראות, יש סיכום של קצין בשם פקד יואב, והוא רואה חשבון, והוא עשה חשבונות מלאות, הוא עבר חשבונית חשבונית,
והוא התעכב חדד, עורך דין חדד, על שנתיים מאוד ספציפיות, 2012-13. למה? כי היא סיפרה סיפור שמיד אנחנו נרחיב עליו, שהיא הוציאה מזומנים בכמויות גדולות כדי לשלם לחנות מאוד ספציפית לסיגרים, בפני שהיא לא רצתה שבאותה חנות ידעו שהסיגרים נקנים עבור נתניהו. למה? כי ראתה פסל של נתניהו בחנות, זה החנות של קוקי, וסיפור שלם, נכנס לתאריך רחוק, וזה וזה וזה, והיא קטה שם עד מעל 100,000 שקל לשנה בחנות הזאת, סיגרים לנתניהו. ושום פרט, שום פרט, בסיפור הזה לא נכון. בחנות הזאת במשך השנתיים נקנו סיגרים סך הכל ב-20,000 שקל. דבר שני, נקנו שם 35 סוגי סיגרים, כשנתניהו אוהב רק סוג אחד, אז אם היו קונים רק סוג אחד של סיגרים, אני מבין, אפשר לשייך את זה לנתניהו. אבל הסוג הזה שהוא אוהב, קויבה, לא נקנה שם, נקנו 35 סוגים אחרים, וזה מה זה מצביע? זה כמו שקונים משקאות, נניח, למסיבה. אז קונים יין, קונים מיץ אשכוליות, מיץ ענבים, ספרייט, קולה וכו' וכו'. קונים סוגים שונים לפי הטעם של האורחים. נשאר עודף, זה למסיבה הבאה. אז ככה סיגרים. קונים מגוון, לפי יבחרו האורחים, כל אחד את הסיגר שהוא אוהב. כן. זה הכל. זה והיא אומרת שלא היו מעולם אורחים שישנו סיגרים או קיבלו סיגרים. זו הטענה שלה. נכון. יתרה מזאת, ב-2013, שנה אחת מתוך השניים, שאנחנו מדברים על חנות הזאת ששמה קבינט, שהיא נסגרתי שם, שנה אחת נתניהו בכלל לא ישן, כי הרופא עשה עליו. זאת אומרת, זה מדובר פה בשקר מוחלט מכל כיוון שלו, והוא קרקס אותה והיא נפלה, והתחילה לספר להם סיפורים, ולא הצליחה להסביר, ואנשים שהיו שם, וגם אתה שמדבר, שאפילו השופטים איבדו את הסבלנות לכמות השטויות והשקרים, וכל פעם שיש לה שקר, אז היא ממציאה עוד שקר, עוד תינוק, או על בנצור, או על שרה, או על ביבי, או על... לא חשוב, וגם גרי דחפה אותו, שהוא קיבל מזומן, וכל מיני סיפורים של אנשים. ואז שהיא נקלעת פשוט לדרך של אין מוצא לחלוטין אחרי שקר על שקר על שקר, היא תמיד אומרת, תשאל את ארנון, תשאל את פרקר, תשאל את יונתן, תשאל את העדים אחרים. נכון. זה מה שאני מכירה. פתאום זו שאמרה בחקירה, אני מכירה כל פרט, אני יודעת כל שקל שיוצא, ואני מאשרת אותו, פתאום לא יודעת, לא זוכרת, לא שמעתי, לא ראיתי. נכון, נכון. וגם אין להסבר למה היא קיבלה שלוש משכורות. אנחנו הופתענו. כן. בחקירה שהיא מקבלת, משכורת מפאקר, משכורת ממילצ'ן, ומשכורת מזאב. פלדמן, היועץ הבכיר של שניהם למעשה. נכון, היועץ הבכיר לכספים של שניהם. רגע, למה? ועכשיו אנחנו מגיעים לתעלומה הכי גדולה, משיכת מזומנים. תאר לך, בן אדם הולך, היא, והם מדברים עליה, הולכת ברחוב בתיק 150,000 שקל, מיליון שקל. זה נראה לך סביר? לא סביר. לא מיליון שקל לבת אחת, זה היה משיכות מזומנים של... 100,000, בשנים 16-17, עד התאריך שמסרת הדוח, שזה מאי 17, נמשכו 100,000 שקל בחודש, שזה 1.2 מיליון לשנה. מה עושים עם כל כך הרבה כסף מזומן? מי צריך כל כך הרבה כסף מזומן, והיא משכה כספים גם אחרי שהתחילו החקירות? זאת אומרת, זה לא קשור בכלל לנתניהו. ובשנה הראשונה שהיא מדווחת, שזה 2011, משכו 120,000 שקל. למה? זה עוד לא היה פאקר פה, עוד לא היו בסיבות אלה. זאת אומרת, היה רק אולי קצת בסיבות של מילצ'ן. למה צריך כל כך הרבה כסף מזומן? אני משאיר את זה בסימן שאלה לקוראים ולשומעים ולכל אלה שיש להם דמיון מפותח, איזה מוצר או סחורה או שירות בישראל אפשר לקנות אותם רק במזומן ולא בכרטיס אשראי. ההסברים שלה, כאמר, תמיד התרעמה על העניין הזה ששואלים על זה, היא אמרה שזה דברים פרטיים, אישיים, זה הטענה שלה, של מילצ'ן, שהיא לא צריכה לדבר, זה בסדר, הטענת פרטיות הזו, אבל היא לא הצליחה להסביר למה מזומנים בהיקף כזה, עצו נכון. גם שנמשכים על ידה וגם על ידי יונתן חסון. נכון, אבל זה, רק זה. שנייה, אבי, אתה יודע, הטענת פרטיות, וגם חדד אמר לה, הרי את הגשת את כל הדוחות האלה למשטרה.
נכון. אז מה נכון. את מתלוננת עכשיו על פרטיות? נכון, ובחקירות שלה היא בעצמה שפכה פרטים אסורים על פאקר, והיא שפכה את הדירות של פאקר ושל מילצ'ן עם הכתובות המדויקות, וגם מה שיש בפנים. נו באמת, איזה פרטיות, איזה סיפור הסבתא. זאת אומרת, מדובר פה בהסתרות בקנה מידה פשוט בלתי מובן. יתרה מזאת, בטבלאות אנחנו רואים שהחוקר המשטרה חקר ובדק את החשבוניות ומצא, לדוגמה, בחודש מסוים החשבון הוא 15,000 שקל של סיגרים בחנות קבינט. במסמך שהפרקליטות הגישה בכתב האישום יש 50,000. איך זה קפץ? ב-11 או 15,000 ל-50,000. מאיפה הם המציאו את המספרים האלה? ויש להם שנה אחת 42,000 מספר נקי, זאת אומרת 42,000 פונק, מדויק. אין דבר כזה. ברכישות כאלה שהמחירים של הסיגריות זה נניח 57 שקל או 123 שקל. זה לא יכול להיות מספר עגול, הסיכום השנתי. זאת אומרת, מדובר פה בזיוף מוחלט של המספרים על ידי מישהו בפרקליטות, וזה שלמשטרה יש מספרים אחרים. יתרה מזאת, זה חישוב שני. החישוב הראשון של אותו חוקר בשנת 2017 מראה שסך הכל 28,000 שקל קנו סיגרים. זה הכל הסיגרים של מילצ'ן, לכל השנים, זה הכל. אז איך זה קפץ פתאום למאות אלפים? מאיפה הם ימציאו את הדבר? זאת אומרת, אילצו אותו יותר מאוחר לשנות את המספרים. כן, הם היו יותר גבוהים עוד מהדוח המפוברק שלו עצמו, אבל הוא באמת לא צריך להשים אותו כי הוא קיבל הרבה. נכון. נכון, אז זה מסביר לנו למה הוא מהיר עזב את המשטרה ופתח עסק עצמאי. כן, אז אנחנו רואים כאן מערכת פיברוקים של מספרים שהציבור לא יודע שהכל מפוברק. למה? כי האמינו לאדם קליין, וזה מזכיר לנו את הסיפור של ליבר ישועה. הוא הביא להם מאות רישומים, התכתבויות, וזה לקחו את זה for granted. תורה מסיני, ככה היא, הביאה חשבונות, לא בדקו. האם זה שייך, לא שייך, כן רלוונטי, לא, ועוד הביאה חלק גדול מהחשבונות, זה בכלל לא מקור, זה העתק נאמן למקור. למה? כי במקור היא כתבה למי זה עלה, והעלימה מכל השנים את כל תעודות המשלוח, שלא נדע לאן זה הלך, והמציאות שזה הלך לצריכה עצמית, למסיבות, וכמובן אין לזה שום קשר למשפחת נתניהו שקיבלה מתנות צנועות בקנה מידה. לקראת ימי הולדת, בעיקר, וגם שפאקר. לקראת ימי הולדת, נכון, וראש השנה ופסח, זה הכל. זה כל הסיפור. כל הסיפור של התיק הזה, זה הסיפור. אבי, גם צריך לספר קצת, יש לנו שתי דקות לסיום, על היחסים המיוחדים מאוד של מילצ'ן עם שמעון פרס. הרעיף עליו מתנות בהיקפים עצומים, כולל טיסות וירוחים ובתי אלון מפוארים, וכל זה הדס קליין פתאום ממזערת ומגמדת למשהו צנוע לחלוטין. זה לא רק לא נכון, הוא עד שהוא עזב את ישראל בסוף 16, כל ריבון היה מכניס 40,000 דולר למרכז פרס לשלום. כל ריבון, קבוע, וזה מופיע בדוחות שלה. ובשנים לפני כן הוא ארגן מסעות של תרומות, והוא גם בספר של מילצ'ן כתוב שבאבא פרייסט התגעתה שהיא נתנה 120,000 דולר לשמעון פרס. זאת אומרת, מדובר פה בתופעה שהיא בכלל, בקנה מידה, נתניהו אפילו לא זוכל בתרומיל מהעניין הזה, ונתניהו טס במטוסים של מילצ'ן להופעות ולאירועים, זה לא היה דבר כזה. ואנחנו רואים גם בצילומים, השמפניה הוורודה, במסיבות של שמעון פרס, נשטחת שם כמיים, וזה דבר מתועד. אז אם נתניהו לא רואים אותו אף פעם עם שמפניה וורודה, גם לא יצר אגב. אז כך שאנחנו מדברים כאן על משהו שהוא הזוי לחלוטין, הדביקו אולי עבירות ששייכות ליאיר לפיד, לשמעון פרס ואולי לציפי לבני, הדביקו את זה אליו, והתפירה הזאת נפרמה בבית המשפט ולא נשאר לה זכת. אני חושב שהגנה מן הצדק זועקת לשמיים שצריך להגיש כאן. כן, זה ללא צבע. שורה התחתונה, הדס קליין משקרת, כמובן שמשקרת, עשרות ומאות שקרים, אין בסיס לכתב האישום הזה, וכל התצרוכת שכתובה בכתב האישום היא לא של נתניהו, היא הולבשה מאחרים על נתניהו.
זה השורה התחתונה של תיק 1000. אבי וייס, תודה רבה לך ושבת שלום. תודה ושבת שלום. ביי ביי.